אז קם הליכוד שהקים אותו אריק שרון. אבל אריק שרון לא יכול לחיות עם אף אחד. אריק שרון היה מגלומן, קיצוני. הוא לא ידע שהוא מעל לכולם. כמו הוא לא חשב ככה, הוא ידע פשוט. זו הייתה בשבילו הנחת יסוד שכל כך מובנת מאליה, כמו שעכשיו שיש שמש של יום. והוא לא בכלל יכול לתפוס איך מישהו לא יכול. להבין שאריק הוא האיש היחידי שיכול להציל את המדינה ולהנהיג אותה. ואז הוא פרש מהליכוד כמובן, והתחיל תקופת החיפושים שלו. אני כבר הייתי ביחסים מאוד טובים איתו מהפגישות של אחרי המלחמה. עמוס קינן נמשך אליו, היה קל מאוד להימשך לאריק שרון. אריק שרון הפיץ סביבו אווירה של עליונות מוחלטת. אי אפשר היה להיות עם אריק ובכלל להשוות אותו לאחד מחברי הכנסת. בלתי אפשרי היה, לאריק תמיד היו רעיונות חובקי עולם, ודאי חובקי מרחב. היו לו תיאוריות שהדהימו אותך, שאתה שמעת פעם ראשונה, זה המעוף של הרעיונות. אחרים דיברו מראש עיריית פתח תקווה, או יודע מה, האם אפשר בבחירות לקבל עוד 2 מנדטים. הוא חשב על העולם, על גושים ועל... והוא שמח עליי, היינו די מיודדים, למרות שרחל הייתה תמיד מוחה על זה שאני משתמש במושג הזה. כל ביקור אצל אריק, קודם ברחובות, אחר כך בחווה שלו, כל ביקור היה נגמר בזה שבדרך חזרה, באוטו שלנו, היה לי ויכוח עם רחל על אריק שרון. ואני אמרתי, את לא מבינה את אריק. אריק, נכון שאין לו ההיגיון שלנו, המוח שלנו, אבל יש לו היגיון משלו, עם מוח שלו. ורחל אומרת, אתה סתם עושה לעצמך רומנטיקה, האיש פשוט טיפש. ואני על הבנת בני אדם של רחל, אני שמחתי למדי. והאמת ששתי הערכות היו נכונות. כל הדברים הגרנדיוזיים של אריק, היה בהם יסוד של טיפשות. אריק היה אדם שאני חושב שלא קרא ספר בחיים שלו. עוד יותר ממשה דיין. משה דיין לפחות הייתה לו בבית ספרייה גדולה שסיפרתי עליה. אריק, זה ספר ואריק זה שני דברים שונים. אבל הייתה לו אישיות משתלטת, שקשה להסביר, תכונה של מנהיגות אמיתית. והוא היה לו הכישרון לבנות תיאוריות על בלימה. פעם מישהו, אני חושב שפרופסור קרייטלר, פעם הסביר לי מה זה מחלת רוח בשם, אני חושב סקיזופרניה, לא, פרנויה ורה או משהו כזה. זאת אומרת, הסימפטום הוא כזה, אדם לוקח הנחה לחלוטין מטורפת. נגיד, העולם הוא קובייה. ואז על התיאוריה הזאת, על ההנחת יסוד הזאת הוא בונה תיאוריה הגיונית להפליא. כמה שיותר הגיונית, סימפטום שהוא יותר חולה. אריק היה בדיוק דבר כזה.